במדינה מטורפת כמו שלנו, חייבים לפעמים להירגע, והמקום שרוב האנשים הולכים אליו להירגע הוא חוף הים. הים, הגלים, השקט. במדינה מחורפנת, אלימה, מזהמת, הוא הים של כולנו ואנחנו רוצים שישמרו עליו. עמותת צלול, להבדיל מארגונים אחרים, לא לוקחת כסף מהממשלה, ולכן יותר קל לנו להגיד את האמת ולבקר אותה. שום דבר ממה שאנחנו מזהירים עליו הוא לא הפחדות שווא. כולם חייבים להתעורר, הים שלנו בסכנה מטורפת. הולכים השנה להתחיל לקדוח פה נפט בתוך הים. באסון מפרץ מקסיקו, הנפט דלף מבאר שלא הצליחו לעצור אותה, וזה דלף במשך 3 חודשים, וכיסה שטח יותר גדול מכל מדינת ישראל. לנו יש רק 197 קילומטרים של חוף. תעזרו לנו לשמור עליהם. אנחנו יכולים לעשות את זה. אנחנו חייבים עוד כסף. בואו נרים ביחד קמפיין חוצות. בואו נראה לממשלה שזה הים שלנו ושאנחנו לא מוכנים שיהרסו לנו אותו.